צהריים טובים לכם, כמעט שבת שלום, אנחנו עם עוד תוכנית שאלת הרב הראשי, עם הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. שלום הרב. אתם שלחתם לנו במהלך השבוע המון המון שאלות בנושא מנהגים, הלכות, פרנסה, המצב, קורונה, המון המון שאלות. אנחנו ניגע בחלק מהשאלות, אתם מוזמנים לשלוח לנו חי למספר הטלפון 050-7323-111. הרב נמצא כאן באולפן, מה שלום הרב? ברוך השם, ימים לא פשוטים, ימים שאנחנו מקווים לטוב. אתמול עמדנו בקבר רחל ליד קברה של אמא של עם ישראל, וממוקדים שונים בעולם, בארץ ובעולם, הצטרפו יהודים בתפילה ובבקשה לזכות להסרת המגיפה מעלינו. אמן. מצב לא פשוט, לצערי בשורות לא פשוטות של יהודים יקרים שהסתלקו, של מחלות, של אנשים במצב לא טוב, מצב בריאותי לא טוב, הכלכלה והפרנסה לא טובה, צריך תפילה ולשנות. אמן, שהתפילה תגיע לאן שצריכה להגיע. כן, אבל אתה יודע, אני הזכרתי גם דבר חשוב שלא לשכוח, גם כשיעקב אבינו מתכונן לדורון תפילה ומלחמה. כלומר, אנחנו צריכים מצד אחד גם לתפילה, אבל גם למלחמה. ומהי המלחמה? מסכות, ריחוק, שמירה על היגיינה, כל הפרטים וכמובן חיסון, כל הפרטים הללו, לא לזלזל. בוא נעבור לשאלה הראשונה מיד. יהיה לנו שאלות גם בנושא הקורונה, אני מאמין, כי גם בעולם הקודש דברים השתנו, זאת אומרת, אנשים מנסים להתאים את עצמם למצב הנוכחי. אז השאלה הראשונה, יעל אורן שואלת אותנו מבאר שבע, איך בודקים תעודת כשרות ואיך אני יודעת האם היא של הרבנות? קודם כל, זו שאלה שהיא פחות הלכתית, יותר של הנהגה ושימת לב. תסתכלי תמיד דבר אחד. קודם כל, את נמצאת בעיר מסוימת. שימי לב שתעודת הכשרות היא של הרבנות המקומית בעיר הזאת, על הכותרת, מלמעלה, את יכולה לראות. כי אם את נמצאת בעיר מסוימת, את בבאר שבע, ואת רואה תעודת כשרות של רבנות ממקום אחר, מה קרה? למה? האם גם ברישוי עסקים, מישהו שיש לו איזושהי בעיה, לא מוצא חן בעיניו, הדרישות של מחלקת רישוי עסקים בבאר שבע, יביא תעודת כשרות או תעודת אישור מערד או מהגולן? הרי ברור שלא. זאת אומרת, קודם כל הרבנות המקומית, כי לה יש גם את הכלים, את היכולת של הפיקוח ושל שימת הלב. ואני אומר שוב, הניסיון מראה, מי שאין לו תעודת כשרות שכותרתה הרבנות המקומית, אז אני אגיד בעדינות, חז"ל לימדו אותנו, הרוצה לשקר ירחיק עדותו, ודי לחכימה. אבל מעבר לכך, שימי לב שיש שם שם ברור, שיש שם גם שם של משגיח. אגב, לא רע לצלצל גם למספר הטלפון של המשגיח או של המפקח שצריך להופיע לתעודה, ואז הם גם יראו את הפידבק, הם יראו שאנשים שמים לב, ואכן צריכים לדעת, תעודת כשרות היא הדבר שמוודא שאנחנו יכולים לסמוך על כשרות המקום. נכון, עד לפני 200 שנים לא כל כך הכרנו את זה. עד לפני 200 שנים יכולים היינו להסתפק במציאות שאני מכיר את האיש, אני יודע מי הוא, אבל היום הכל תעשייתי. היום אנחנו כבר לא כל כך מכירים באופן אישי, וזה שיש לאותו מי שמגיש את האוכל זקן גדול, ויש לו תמונה של רב גדול על הקיר, זה לא עוזר, זה לא משנה. יש גם מושג בהלכה ושמו מורה היתר. אדם לעתים, כשמדובר על ממונו, עלול להורות לעצמו היתר בדברים שלא מוצדק, וצריך בשביל זה רב אחראי, רבנות מוסמכת, בוודאי עם המזון המורכב כל כך היום טכנולוגית, שיש לנו היום כל כך הרבה פרטים במזון, זה לא רק קמח מים, לא דברים שהיו לנו פעם. את צריך לשים לב לדברים הללו, ולכן לעקוב, דבר נוסף חשוב, על התאריך. לוודא שהתאריך, תוקף התעודה לא פג בשום דבר, כמו שאני מניח שרוב האנשים כשנכנסים למעלית ורואים את המדבקה, אז מסתכלים על התאריך. אני חושב שכשרות המזון היא חשובה לא פחות מאישור בניית מרפסת ומכל יתר הפרטים. נהדר. הרב, יש לי שאלה לגבי כשרות.
יש חיות תיאורות, יש חיות מאות, אנחנו מכירים את מפריס פרסה, מעלה גירה, לא ניכנס לכל זה עכשיו, אבל תמיד אני שואל את עצמי, החיות התמאות והתיאורות, יש גם יחס שונה אליהם לא בקשר לאכילה? זאת אומרת, אם אני רואה פרה או אם אני רואה אריה, כן? אז מאריה אני מפחד, את הפרה אני יכול להגיד לשלום, אבל מעבר לזה, יש לזה משהו פנימי? יש פה משהו הרבה יותר עמוק בהחלט. קודם כל, יש מפרשים שאומרים שרוב בעלי החיים האסורים באכילה הם בעלי מידות של טורפים, הרבה יותר מהאחרים. אתה עצמך הזכרת שמהאריה אתה מפחד, ואילו לפרה אתה תנפנף לשלום. אבל יש פה ביטוי של טורפים. מעבר לזה, כשאנחנו בתפילה, אני נותן דוגמה, מהבוקר אני עומד בתפילה, ותוך כדי התפילה, חתולה עוברת ונמצאת שם, כי אנחנו לצערי, אנחנו מתפללים בחוץ, ברחבה, וזו בעיה. אני לא יכול להתפלל ולומר שם השם אל מול בעל חיים תמה. אז בהחלט יש לזה משמעויות נוספות, ושוב, איך אמרנו, גם במצב הזה, נתפלל לחזור חזרה לבית השם במהרה. אמן. אנחנו ממשיכים עם עמית נאוריי מראשון לציון. והוא שואל, האם מותר לקחת כסף עבור עריכת חופות? טוב, גם כאן זו לא שאלה הלכתית, אלא יותר הנהגתית וחוקית, אז אני אולי אנסה לעשות סדר בדברים. קודם כל, ברגע שרב, שאתה באת, נרשמת לרבנות, נרשמת לנישואין, וביקשת מהרבנות שישלחו לך רב, אז הרב הזה נשלח על ידי הרבנות, ואתה יכול מקסימום הוצאות נסיעה, אתה נותן לו לא יותר מזה, מכיוון שהוא נשלח אליך על ידי הרבנות. אבל ברגע שאתה התקשרת לרב מסוים, וביקשת שהוא זה שיבוא אליך, אז אתה מבקש אותו לא פחות מהתזמורת שאתה מסוגל להזמין, או הדי-ג'יי, שהם מסמכים חתן וחלה, אבל אתה משלם להם. לא פחות מהפרחים, שהם מסמכים חתן וחלה, אבל אתה משלם להם. לא פחות מהקייטרינג, כלומר, הצלם, כל אלו. אני גם לא מכיר את מדה שהם עושים עבודה נפלאה, מגן דוד אדום, ובאמת זו ההזדמנות להגיד מילה תודה לכל כוחות ההצלה שעושים מאמצים גדולים מאוד, והן הארגון של המדינה, מגן דוד אדום, הן איחוד הצלה ומוסדות הצלה נוספים, כל אלו עושים דברים גדולים. אבל אתה לא מקבל אחר כך חשבונית, ולא שולחים אליך מחבי אש חשבונית. זאת אומרת, שגם כאשר אדם עושה מצווה גדולה מאוד של הצלת חיים, אבל בוודאי גם איש צריך לחיות ולהתפרנס. אז אם זה רב שהרבנות שלחה לך, אז מבחינה חוקית, שוב, אנחנו מדברים רק על הוצאות נסיעה. אם זה רב שאתה פנית וביקשת ממנו שהוא יבוא, הוא מגיע בדרך כלל על חשבון רכבו, על חשבון זמנו, על חשבון הכישורים שלו, אתה מבקש? נדמה לי שגם כשאתה מבקש רופא מיוחד ולא מסתפק ברופא של קופת חולים, אז יש תשלום, הדבר הגיוני. כך שלהיות אדם אנושי ולהעריך את זה שמישהו יתאמץ בשבילך, הדבר יפה, ואני אומר שוב, במסגרת החוק. הרב, סיפרתי לך כבר בפגישתנו הראשונה שהכיח חיתן אותי. היה, אני זוכר את הרגע של החופה כרגע כל כך מרגש, איזה רגע כזה שאתה מרגיש שהנשמה ממש מתרוממת למקומות שזה לא התרגשות רגילה. הרב יכול להגיד כמה מילים על מה קורה שם ברגע הזה של החיבור בין הנשמות? מה? להגיד כמה מילים, אתה אפשרת לי במילה כמה, להגיד הרבה מאוד. כן. אני אגיד לך דבר אחד פשוט. אנחנו אומרים שם חופה וקידושין. זאת אומרת, קדושה. צריכים לזכור שאיש ואישה זכו שכינה ביניהם. כלומר, הקדוש ברוך הוא שם. השכינה באה לשרות בתוך הבית הזה. אנחנו רואים דמיון בהלכה גם למציאויות של כמו משכן, כמו מקדש. זה מקום מיוחד מאוד. אתה פתאום רואה כאן כיצד הקדוש ברוך הוא בא יחד עם הזוג הזה, ואיש ואישה זכו. איש זה א' שין יחד עם י', אישה זה א' שין עם האות ה'. אז יש לנו איש ואישה שאם זכו שכינה איתם, אם חלילה אין איתם את השם, אז אש אוכלתם. כלומר, אתה נמצא במעמד שאתה
מגיע לקרבת אלוקים גדולה, ובהחלט זה מעמד מיוחד ששניים הופכים פתאום להיות אחד. זה לא שניים שונים, אלא זה שניים שבונים ביחד בית עם השלכות לדורי דורי דורות. זה משהו משמעותי. ולכן, בהחלט, הרגע הזה מיוחד, ושלא נבזבז אותו על פרטים לא נכונים. והעבודה נמשכת כל יום בזוגיות. עבודה מופלאה ונהדרת. אנחנו ממשיכים עם יגאל לרנר מטבריה. האם אומרים קדיש יתום על ההורים גם אחרי 50 שנה? ראשית, אתה צודק במושג 50 שנה, כי זה מופיע בהלכה, שאחרי 50 שנה הנשמה כבר הגיעה למקומה, למנוחתה, ואחרי 50 שנה כבר לא אומרים קדיש. שונה הדבר כשמדובר הוא על הורים. על הורים אומרים גם אחרי 50 שנה, על אב ואם, גם מי שכבר חלפו 50 שנה מאז הסתלקות האב והאם, הרי הם, ההורים, הם סיבת היותו בעולם. ולכן צריך להמשיך לומר, גם אחרי 50 שנה, לשמור ביום הפטירה שלהם, לכבדם כיאות. פה זו כבר שאלה נוספת. מכבדו בחייו ומכבדו במותו, ציווי שנאמר לנו. מה מעלה בעצם של הקדיש? מה התפילה הזו עושה? הקדיש הוא, קודם כל נשים לב למילים. יתגדל ויתקדש שמי רבה, כלומר, יתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא. כל אדם בעולם יש לו תפקיד, וכולנו ביחד מגדילים כבוד שמיים. האחד עושה זאת עם פעולה רוחנית, האחד עושה זו עם פעולה חברתית, האחר עושה זו עם פעולה שהוא דואג לניקיון במקום. כולם ביחד דואגים לכבוד שמיים. והנה אחד מת, חסר מישהו מהחבורה. אחד שמילא תפקיד מאוד מרכזי, כרגע הוא לא נמצא. אז כבוד שמיים יהיה חסר. אנחנו מבקשים, אומרים קדיש, ומבקשים להגדיל כבוד שמיים במקומו. ולכן על צאצאיו מוטל הדבר באופן מיוחד, ואם צאצאיו אינם כאן, אז גם האחרים יעשו זאת, יגדילו כבוד שמיים, וביחד הבריאה כולה מבינה משהו חסר. בואו נשלים את החסר, גם אם לא נצליח להשלים לגמרי. כי לא נגיע למצב של ממש להגיע במקומו, אבל לעשות את מה שאנחנו יכולים, וביחד לחבר את העולם כולו, לתקן עולם במלכות השם. מעניין מאוד. אז אורית ניסנוב עכשיו שולחת לנו בוואטסאפ מאופקים. או, ט"ו בשבט השבוע מגיע, נכון, ט"ו בשבט מתקרב. האם להמשיך את מנהג הפירות היבשים או לאכול פירות טריים? אני שמח לשאלה, כי זו הזדמנות באמת להגיד דבר אחד. ט"ו בשבט זה באמת מועד מיוחד מאוד. ראש השנה לאילנות. המשמעות ההלכתית של ט"ו בשבט כראש השנה לאילנות, זו בעצם משמעות של, הייתי קורא לה החלפת שנת המס. כלומר, אם עד ט"ו בשבט, פירות שחנתו עד ט"ו בשבט זו שנה אחת, מט"ו בשבט ואילך שנה אחרת, לעניין שנות של עורלה, ולעניין שנות תרומות ומעשרות. אם זה, אני לא מערבב מהארגז הזה, לארגז הזה, תרומות ומעשרות, הבדלים. כך אנחנו יודעים. אז זה ט"ו בשבט, קודם כל, נהיה כנים מבחינה הלכתית. אבל זה גם ראש השנה לאילנות. אנחנו ילידי הארץ, מאושרים. אבל מי שקורא על אלו שבגולה פתאום פרי מארץ ישראל מגיע, תפוז מישראל, זה משהו מיוחד במינו היה, וכדאי שנרגיש גם אנחנו קצת את החוויה הזאת. אז יום ט"ו בשבט היה מועד יפה, שביום הזה אתה יכול קצת להתרגש עם פירות הארץ. והמציאות היא שכל פרי, אם אתה מתרגש מפרי הארץ, יש לך תמר לך, אתה לא צריך לקחת תמר יבש. אם יש לך תאנה לך, אז אתה לא צריך לקחת יבשה. מה עוד שאני לא יודע, אם יש תאנים יבשות תוצרת הארץ, תאנים לחות תוצרת הארץ אתה עוד יכול למצוא. אז פרי הארץ תשתדלו לקחת. פירות מגוונים כדי לברך את הברכות, כדי לנסות וכמה שאתה יכול יותר משבעת המינים. כי הרי אנחנו רוצים לברך את הברכות שנשתבחה בהן ארץ ישראל בפירות הללו. ושימו לב אבל גם דבר חשוב ומשמעותי, עם כל זה שאנחנו קצת בימים קרירים,
אבל אנחנו עדיין ארץ חמה, והתולעים מאוד מאוד אוהבות את הפירות של הארץ. שימו לב חלילה, כשעושים מנהג יפה ומברכים על פירות, שלא חלילה לטעות ולאכול תולעת, שזה דבר אסור מאוד. אז גם פירות יבשים, גם פירות לחים, טובים מאוד, רק שימו לב לאכול אותם בצורה המכובדת, הנעימה, שימת לב לברכות, שימת לב לכשרות, ועד רבה, נהנה מהארץ. אני מאוד אוהב את חג ט"ו בשבט. אני בכלל, יש לי איזה עניין עם עצים. אני שמתי לב שאני הרבה מסתכל על עצים. יש משהו בעץ שהוא כל כך מרשים, הגזע, השורשים באדמה, הצמרות בעננים, וזה קצת מרגיש לי כמו דימוי לאדם, שאנחנו צריכים להיות מצד אחד כל כך מחוברים לשורש, לאדמה, ומצד שני להיות רוחניים, להיות שמימיים גם. אני תמיד מקנה בעצים, אני מסתכל, אני אומר, לוואי שהייתי לומד מעץ. כן, זה מאוד משמעותי. השורשים העמוקים, זה בעצם לכל אחד ואחד מאיתנו, יש הרי שורשים מגיעים לאברהם ושרה. אז שורשים עמוקים בהחלט, ולשורשים הללו אנחנו מצרפים באמת את מה שהזכרת, את הפירות ואת הצמרות שעולים ועולים ועולים. וצריך לזכור גם דבר אחד, כילד בתל אביב, אני זוכר שבתקופה הזו של ט"ו בשבט, הייתי רואה את העצים נעים ונדים ברוח, והייתי מדמיין לעצמי שכפי שבראש השנה שלנו אנחנו עומדים ומתפללים, אז אמרתי לעצמי גם הם מתפללים. יפה. וזה נכון שהימים הללו, יום ט"ו בשבט הוא יום תפילה גם, שהיו מתפללים לזכות לאתרוג נאה ומהודר בסוכות הבא. כך שתמיד לחבר בין הארץ לבין האדמה, אין, בין הארץ לבין הקודש, אין כמו ארץ ישראל. אז עם המילים החמות האלה אנחנו נצא להפסקת פרסומות, תמשיכו לשלוח לנו שאלות, ואנחנו נחזור מיד להמשך התוכנית שאלת הרב הראשי עם הרב דוד לאו. פרסומות וחוזרים. חזרתם אלינו לתוכנית שאלת הרב הראשי עם הרב דוד לאו. סיימנו עם שיח על ט"ו בשבט, ובינתיים הגיעו עוד שאלות על ט"ו בשבט. כרגע שלח לנו הודעה אביעד לוין מהוד השרון. נאמר לי שאם אני שותל עץ היום, בט"ו בשבט הוא יחגוג שנה. האם זה נכון ומה המשמעות שיש לזה? כן, יש משמעות, אבל זה לא מדויק ט"ו בשבט, אז ננסה להסביר. התורה ציוותה אותנו על אורלה. שלוש השנים הראשונות כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל והרלתם אורלתו את פריו, שלוש שנים יהיה לכם ערלים, לא יאכל. ממתי מונים שלוש שנים? כל עוד זה נטיעה, זה עדיין נטעתם. שלב הנטיעה, שלוש השנים הראשונות, העץ מוגדר עדיין כנטיעה, זה נמדד מאלף בתשרי ועד אלף בתשרי. כלומר, התאריך הקובע לשנה של אורלה צריך להיות של מתשרי עד תשרי. 30 יום שלפני כבר נחשב שנה. כלומר, אם העץ כבר חודש נמצא באדמה, כבר יש לי כאן שנה. ושבועיים לוקח לעץ להיקלט. לכן, 30 יום ועוד שבועיים, מי ששתל עץ לפני ט"ו באב, מי ששתל עץ, מגיע א' בתשרי, העץ נחשב בן שנה. עוד א' בתשרי יעבור, העץ כבר יהיה בן שנתיים. עוד א' בתשרי יעבור, העץ מגיע לשלוש, וכעת הוא עובר מנטיעה לאילן בט"ו בשבט. כלומר, אין לך מה לרוץ עכשיו לנטוע עץ היום, אתה יכול לעשות זאת, אבל מבחינת דיני אורלה, זה לא מה שישנה, כי לא ט"ו בשבט יקבע את תחילת השנים, ט"ו בשבט מסיים את שלוש השנים, שלוש שנות אורלה תסתיימנה בט"ו בשבט, ואז מט"ו בשבט ועד ט"ו בשבט זו השנה הרביעית שזה נקרא את הנטע רוואי, נטע רוואי נטיעה של שנה רביעית שאפשר לאכול אבל בהגדרות מסוימות הלכתיות של הפרשת החלק כמו שבמעשר שני, ומהשנה החמישית להתיר לכם תבואתו. כך שזה נכון שיש זמן של נטיעה, אבל זה נכון לקראת
ראש השנה של א' תשרי, ט"ו באב, ולאו דווקא ט"ו בשבט. יש אגב מכנה משותף גדול בין ט"ו באב לט"ו בשבט, אבל זה נשאיר להזדמנות אחרת. אני רק אגיד בחצי מילה, מחלוקת בין רבי אליעזר לרבי יהושע, מתי נברא העולם, א' תשרי או א' ניסן. ט"ו בשבט, ט"ו באב, זה 45 ימים לפני. גם א' תשרי, גם א' בשבט, בניסן, אבל רק זרקתי פחות. אולי אנחנו נדון בזה בהמשך. אז אנחנו ממשיכים עם שאלות בתחום הקורונה, בכל זאת... היא עדיין כאן. היא עדיין כאן, והיא משפיעה גם על התפילה. כן מניין, לא מניין, איך להתפלל, איך לעשות את זה. אז אנשים באמת מתלבטים בסוגיה הזו, ומשה נוימן ממצפה ירחו שואל אותנו, במניין חצרות מצומצם של 10 אנשים, 6 מתוכם הם כהנים ולוויים, האם אפשר בקריאת התורה לעלות כהן ולוי לעליית שביעי, מכיוון שאין מספיק ישראלים? שאלה מאוד מאוד משמעותית, שאלה שאני מבין שקורית בהחלט, ויש כמה וכמה תנאים להגדרה הזאת. אם מדובר שיש, כפי שציינת, אתם 10 בדיוק, ומתוכם 6 כהנים ולוויים, אז ההתנהלות צריכה להיות שיעלה כהן לוי ישראל, ולאחר מכן יתר הישראלים, ולאחר מכן אפשר יהיה להעלות שוב את הכהן, או את הלוי לעליית אחרון. אבל אם יש לכם 5 ישראלים, תעלו אותם ותשאיר את הכהן או את הלוי למפטיר. אפשרות אחרת יכולה להיות שאתם תעלו בהתחלה את הישראל ואת את הישראלים, ואתה תגיד במחילת כהן, אבל זה פחות רצוי, כי פה אנחנו כבר נכנסים לשאלות שנוספות, כמה ישראלים בדיוק נמצאים, כמה פחות. התמונה פה מאוד מאוד מורכבת, סימן בשולחן ערוך שעוסק בנקודות הללו של עיר למשל שכולה כהנים, עיר שכולה לוויים, מה יעשו? וממילא יש לזה גם משמעויות, אבל במקרה שלכם ציינת שאתם 6 כהנים או לוויים, אז אכן כהן, לוי, אחר כך ישראלים, ואז שיעלה הכהן או הלוי לאחרון, אם ישנה אפשרות שהוא יעלה למפטיר, זה עדיף. ואני רק נגענו בסוגיה הזאת. נהדר, אנחנו ממשיכים מיד קדימה, כי אנחנו כבר, השבת נושפת באורפנו. עדנה אסרף מאשדוד שואלת אותנו, הסוחרים שעזבו את דירתי לפני מספר חודשים, המון שאלות בנושא מזוזה, מעניין, מבקשים שישיב להם את המזוזה שרכשו וקבעו במשקוף דלת הכניסה למרפסת, והרי לא עוקרים מזוזות. מה עליי לעשות? ראשית, הם לא כל כך צודקים. כי ברגע שהם קבעו את המזוזה, אז הם לא צריכים היו להסיר אותה, הם לא ולא רשאים אפילו להסיר אותה. הם יכולים, אם הם קבעו את המזוזה על תנאי, הם יכולים להסיר את המזוזה. יכול להיות שכתב אותה קרוב משפחתם, יכול להיות שזו מזוזה יקרה מאוד לליבם באופן מיוחד, אז הם יכולים להסיר אותה, אבל הם לא יכולים להשאיר דלת כניסה ללא מזוזה. זאת אומרת שהסוחרים הללו, אמנם חובת המזוזה צריכה הייתה להיות שלך אם את מזכירה את הדירה, את הבעלים. ואם לא קבעת, אז הסוחר גר בדירה עם מזוזה, והוא קובע בה את המזוזה, וכך צריך להיות. אם הוא קבע אותה על תנאי, הוא יכול להסיר את המזוזה, אבל הוא חייב לוודא שהוא משאיר מזוזה במקומה. הוא יכול מזוזה לא מהודרת. הוא יכול מזוזה פשוטה יותר. הוא לא חייב דווקא את המזוזה המעודרת שיש, אבל הוא חייב לוודא שנשארת מזוזה כשרה. הוא יכול גם לחילופין לבוא ולומר לך, תראי, קבעתי מזוזה מאוד מהודרת, אני מבקש שהיא עלתה לי כך וכך, אז שווי מזוזה פשוטה הוא כזאת, אני הוספתי עוד את הפער, הוא יכול לדרוש ממך שתשלמי לו. אבל מעבר לכך, הם לא משאירים, כפי שאכן ציינת, בישראל לא משאירים בית בלי מזוזה, אלא אם חלילה את יודעת שמי שיכנס לדירה הוא אחד שלא יכבד את הדירה, לא יכבד את המזוזה ויתנהג בה בצורה שאינה ראויה, כפי שלצערי אני נתקלתי באחת הדירות שעברתי, אלו שנכנסו במקומי, אמרו לי, הם היו מספיק הגונים כדי לומר לי, תראה, אנחנו מבינים שהמזוזה יקרה לך, אנחנו
הולכים להוריד את המזוזות, כי זה לא בשבילנו. ניסיתי לדבר על ליבם, והסכימו איתי על מזוזה בכניסה, והשארנו מזוזה בכניסה, ובכאב הם נתנו לי את המזוזות האחרות, לא רציתי ליהנות מהן לעצמי, העברתי אותן לקהילה שתהנה מהן. תודה רבה הרב על התשובה הזו. אנחנו ממשיכים עם ליאור מסינג מתל אביב. הוא איתר, מניח תפילין על יד ימין. האם לקרוא קריאת שמע ביד ימין או ביד שמאל? ובאילו עוד מצוות יש הבדלים בין מי שאיתר לבין מי שלא? המושג של איתר מופיע כבר במקורות. אנחנו מוצאים כבר שופט בישראל שהיה איתר, ואנחנו צריכים לשים לב לדבר אחד. קודם כל, אענה לך לגבי השאלה. את התפילין אתה מניח על היד החלשה. התורה אומרת, ידך, כתובה המילה יוד דלת חף ה', ללמד יד כהה. כלומר, אם אתה איתר ואת מעשיך אתה עושה וכותב ביד שמאל, אז את התפילין תניח על יד ימין. אבל קריאת שמע היא כמו כל הקהל, אתה תכסה את עיניך ביד ימין. זה במענה לשאלה הראשונה. בעיקרון, על הנושא הזה של איתרים, יש אגב ספר נחמד מאוד, הייתה לי את הזכות קצת לענות לשאלות של המחבר בזמנו, יהודי שכתב ספר בן איש ימיני, והוא עסק בשאלות הללו של איתרים מה המיוחד. צריכים לזכור שלאיתר יש הגדרות מאוד ברורות. אם מדובר בדברים של כוח, אז אכן אם הוא בידו השמאלית, זו ידו החזקה, אז דברים של כוח הוא ישתמש בהם. אם מדובר בדברים של חשיבות יד ימין, אז הוא ישתמש דווקא בימין דאלמה של כל העולם, כלומר כמו כולם. כך שיש פרטים בהלכה, צריך לדעת לשים לב, אבל לצורך העניין, למדנו כל פניות שאתה פונה לא יהיו אלא לימין, אז נכון, יש את חיים כשפונה לשמאל, אבל אתה תלך לימין, כי אם כולם פונים לכיוון אחד, גם אתה תמשיך לפנות באותה הדרך, כי הדבר חשוב מאוד בדברים של ציבור, בדברים כאלו, אז אתה ממשיך לתת את החשיבות לצד ימין, ימין השם עושה חיל. מעניין מאוד. הרב, אנחנו מגיעים כמעט לסוף התוכנית, שבת נכנסת, אנחנו פרשת בו. אני בן בכור, תמיד קשה לי בפרשה הזו, אפילו שזה לא, לא על אויבנו, אבל עדיין קשה לי לראות את זה. אבל תראה את סוף הפרשה. כן. קדש לי כל בכור, פטר כל רחם בבני ישראל, באדם ובבהמה לי הוא. זאת אומרת שלמרות שנולדת בכור, אבל התורה מצווה אותך לקדש עצמך. התורה מצווה אותך לעשות פעולות. לא להסתפק במי שאתה, לדעת שאתה מתחיל מרף גבוה, אבל עליך המלאכה להמשיך להעפיל ולהוסיף עוד ועוד. אדרבה, בעזרת השם במהרה בימינו חוזר בית המקדש, ואתם הבכורים, תצטרפו לכהנים לעבודת הקודש. תזכור שכשאני אבקש ממך ככה, אתה יודע, להיכנס, לפעמים יבוא עם איזה קורבן משהו, תזכור אותי שם. בוודאי, מה זאת אומרת? בעיקר כשאנחנו בפרשה גם לומדים את המהות של עם ישראל, שפרעו ניסה להפריד. פרעו אומר, לכו נא הגברים ועבדו את השם. ואומר לו משה מילים פשוטות, בנערינו ובזקנינו נלך. בעם ישראל אנחנו לא מפרידים בין הנערים לבין הזקנים, אז עם כוחות הנאורים אנחנו הולכים, אבל על פי עצת הזקנים. לדעת לשלב, לא לטעות, לא להחליף, לא ללכת על פי עצת הנערים עם כוחות של זקנים. לדעת להשתמש בצורה הנכונה, בנערינו ובזקנינו נלך, חג השם לנו. אמן ואמן. עם המילים הטובות האלה אנחנו נסיים להיום, שתהיה שבת טובה לכולם, ט"ו בשבט שמח, וחשיבה חיובית, שמחה, וננצח את הכל. שבת שלום. תודה לך, הרב. שבת שלום וברכה.